מלכת הנשיקות, כתבה ריקי זקן. כשאני נופל ומקבל מכה, אמא מתקרבת ונותנת נשיקה. זו נשיקת כוח מיוחדת רק של אמא. ואז אני מרגיש חזק, ואז אני מרגיש כמו חדש. כשאין לי מצב רוח ואני מרגיש מעט חלש, אמא מתקרבת ונותנת נשיקה. זו נשיקת כוח מיוחדת רק של אמא. ואז אני מרגיש חזק, ואז אני מרגיש כמו חדש. אמא שלי היא מלכת הנשיקות. יש לה נשיקות גדולות וקטנות. יש לה נשיקות כל הזמן ובכל מקום. יש לה נשיקות בפה ונשיקות בכיס. נשיקות בבית, נשיקות בתיק. אבל את נשיקות הכוח אני אוהב יותר מכולן. גם אותן יש לאמא כל הזמן. אפילו שהיא רחוקה, את נשיקת הכוח אליי היא מעיפה. ואז אני מרגיש חזק, ואז אני מרגיש כמו חדש. ואני שולח לאמא בחזרה נשיקת כוח מיוחדת, רק בשבילה.